שלום, שמי הנריק רוסטוביץ', והיום נדבר על המחאה החברתית נגד גזרות הארנונה. המחאה הזאת הולכת ומתגברת, ויש לי כך עדויות בעיתונים, ברדיו, בתקשורת, בפייסבוק, בכל מקום דומה. ויש לה הצדקה למחאה הזאת. פעם אמרו לנו שארנונה משולמת לרשויות המקומיות תמורת השירותים שהרשויות מעניקות לנו. אז איך תסבירו לי שלפני מספר שנים, שנתיים בערך, הטילו ארנונה כפולה על דירות ריקות, שהתושבים שלהם לא מקבלים שירותים כי אין שם תושבים. ארנונה כפולה, כך בחקיקה. ומדוע? אומרים לנו, התירוץ הוא שזה כדי להקל על מצוקת הדיור, כי בעלי הנכסים ישכירו את הדירות הריקות. האמת היא, לסחוט עוד כסף מבעלי הנכסים. הגדלת מספר הדירות לא תגיע מהדירות הריקות שיושכרו. הגדלת מספר הדירות יכולה להגיע רק ממקום אחד. אם שר האוצר יורה לרשות מקרקעי ישראל למכור עשרות אלפי קרקעות לדיור, לא במחירי שוק, אלא ב10% ממחירם. ואז, כשעלות הקרקע בתוך מחיר הדירה לא יהיה 50%, אלא 10% או 15%, מחירי הדירות ירדו. אבל נחזור לארנונה. הגזרות של הארנונה לא מסתיימות בעניין הזה. נכסים שניזוקו בצורה משמעותית פטורים מארנונה. ככה המחוקק קבע לפני הרבה מאוד שנים. העיריות לא אהבו את זה וניסו להגביל את פרק הזמן שהדירות זכאיות לפטור מארנונה באמצעות שומות לא חוקיות. בית המשפט העליון פסק נגדם. ולטובת בעלי הנכסים, מה עשו? חוקקו חוק שהפטור לנכס שניזק הוא רק לשלוש שנים. התירוץ, לעודד את בעלי הנכסים לשפץ את הנכס. האמת, לסחוט עוד כסף מבעלי הנכסים. משום שזאת האמת, אין אמת אחרת. ובזה לא די. כל מספר שנים מודדים את הדירות מחדש ואת הנכסים מחדש, ומגדילים את הארנונה בהתאם לממצאים, וזה בסדר. אבל התחילו למדוד את החלל שבתוך גג הרעפים, קרניזים, חניות לרכב, מסתור לכביסה, כל מקום, פרגולות, כל מקום שרק ניתן, משיתים על זה ארנונה, ואז יש ויכוחים, ובתי המשפט מוצפים בהתנגדויות. עד כאן להיום.